שלום, אני אומר לכם, אנחנו יודעים קומבו טיימס. ארצות אירופה, שים נקסון, שים דאונלוד, בשביל לעשות שם משתמש עושים שים גאפ, עושה שם משתמש. אנחנו עכשיו במשחקים בנקסון. כותבים נקסון, לא, נקסון, שימו פה. יש פה הרבה מאוד משחקים. זה משחק שהעדיף עליו זה משחק קטלני, גרפיקה טובה, כל מי שרוצה, שמחה שיוריד, משחק יפה, ביי.